שלום לכולם, ברוכים הבאים לטין פראגר, כאן תואר, וכן, אסאסין קריד, משחק קרוב אליי. אוקיי, אני ככה מהאמצע מתחיל להראות לכם למה זה משחק מסובך רזח, בקושי אני הבנתי ואני מבין. פשוט זה בעיה להסביר את המשחק הזה, הוא היסטוריה וכל החרא הזה, כן. פה השנה באסאסין קריד 1776 נראה לי, כן, או 8. טוב, אז אני אראה לכם כמה דברים, משימות וכל הדברים האלה. אוקיי, חכו רגע, אני מלחץ E, יש משהו מאוד יפה. לא, שיט. למה? הנה, עכשיו. משחק קטלני רצח. אני ממליץ עליו בהרבה. ואתם רואים שם את זה? מי שלא מכיר, אז זה כיף. טוב, אז יאללה. נתחיל לרוץ. עכשיו, ניטב זה מראה את המפה. בואו נלך למשימה שהיא פה. אני יכול פשוט ככה לעשות ועוד Enter ואני שם, אבל זה לא כיף להראות לכם יותר על המשחק. אוקיי? אז ברגל. אז יאללה, אתם רואים, זה מבוסס על פרקור, יותר נכון. זה מבוסס על בוא נהרוג. הנשק האהוב על כולם זה. מי שלא מכיר זה שולף מהידיים גם בפנים, שרבול. נמליך את הסאונד, זה סאונד מטורף לשמוע. גם עם האוזניות שלה זה בכלל קשה לשמוע. אוקיי, 2 זה לכן מספיק. או פטיש קטן. אתם רואים? לוחצים E, שים את ככה. כן, זה לא כולם כאלה קלים, אל תחשוב שזה קל. אני לא אוהב לברוח, אז בבקשה אני אראה לכם איך אני אוהב אותו. כן, אני גם נרשום בסקריפשן אתר אחד שאני רוצה שתעשו סאב, לייקים ותצפו גם בסרטונים. זה היה רוצה את החברים שלי, זה מאוד מצליח, אפשר לראות. ואוקיי, בואו נדבר קצת על הערוץ. אין לי כוח אליו, אוקיי. אז בערוץ יהיה המון סרטונים, משחקים, כל מה שתרצו יהיה פה. עכשיו, תגידו מה אתם רוצים. אני אנסה להוריד למחשב האיטי הזה. אני לא מבין את השחקן. אוי, שיט, אין לי את זה. בואו, חמודים שלי, בואו. נגליה, אוי שיט, מה אתה עולה? אוקיי, בואו נברח קצת. אוי, מה אתה עולה? זה לא שם פה, מה, אני סכום טלפון התחפתי? אוקיי, בואו, כולם מראים לי, דאב, סינקריט שולט. אוקיי, כל משחק שאתם ירצו, אני פשוט יוריד אותו, אתחיל לשחק, משחקים. רק תרשמו לי בתגובות. אוקיי, יש לי אינטרו, אבל הוא עדיין לא יהיה ממש. נראה לי שאני אשים אותה, לא בטוח. פשוט אני גרוע בעריכות, אין לי תוכנת עריכה, אבל אני ממש גרוע בזה. יש לי חברים שעוסקים בזה, הם די מעולים בזה. כל אחד יוצר פרסומת, אוקיי, אני עורך אותה בכל הדברים האלה. אוקיי. ילדים קטנים. זה בחיים לא ראיתי במשחק אחר ילדים קטנים. ותחפשו בכל משחק שאתם רוצים, לא תמצאו ילדים קטנים. אוף, יש לי להרוג אותו. די כבר, די, עזבו אותי בשקט. צריך ללכת את המשימה. תראו, זה פרקור, זה פרקור. מישהו יכול עליי? אני לא פרקור.
פה עוד הרבה חליפות, אבל זאת היא החליפה המקורית. כאילו, שאתם משחקים בדרך כלל. תראו את הקפיצה, תראו, מי יכול לעשות? תשמעו לי אף אחד. טוב, אסינקריד זה משחק מאוד מסובך. כבר אמרתי את זה, כן? אני רק רוצה שתדעו שהוא מאוד מסובך. אני סתם אוהב לעבור על זה. זה מאוד מסובך, כן? ידעתם אוי שיט, לא! וואי, כמעט הפסלתי את זה. אוי שיט. זה שהיה רע שם. אסינקריד הוא מבוקש, מי שלא... כן. מי שלא מכיר, אני אתחיל לספר יותר על המשחק. למה אתם רודפים אחריהם? מה עשיתי לכם? את מי כבר הרגתי? אתה המפקד שלכם? מה קרה? איך שחק הוא מפקד? יש הרבה מפקדים. אוקיי, כבר גמרתי את המשחק הזה. אני חושב, אני לא בטוח. כן, טוב, זה שולף כאלה מהידיים. זה נשק מאוד אהוב. טוב, כל מיני שרים משהו. נבדוק. נקנה נשק אולי, לא יודע. כן, בוא נקנה משהו. שם את הפה ותן לי לקנות. זה חרבות, צריך חרבות, אני צריך חרבות. לא, יש לי אחלה חרב. ומה זה? זה גרזן, כן? זה גרזן מאוד מוזר. באמיתי אני לא אעשה סינקרין. הגרזן. כן, שתי גרזן. אותו אני קניתי. הכי יקר שיש. 5,000 משהו על הלך חבל. דברים קרים מאוד ולא כזה קל לקנות. אם יש לי בכלל משהו אני יכול... חכו תראו. וואו, תראו כל אלה. 5,999 שקל בלבד. אוקיי. בואו נראה. כן. זה לא סתם חרב זה חרב רעל. אני בא למשוק, תחרב טוב, באמת. תתחיל לסחון וכל אחר הזה. זה קופסאות, אין לי מושג מה זה. אני גם יודעת מה זה. זה מפס. נראה. איזה מפה זאתי. רגע. אוי. טוב, בוא נקנה מה קניתי, ידעת, קדימה, אין לו מושג מה קניתי. קניתי מפה, אבל אוקיי. אם אתם רוצים את הריאקשן, תגידו לי, אני אטפל בזה, אני אשחק בהמון, אבל המון משחקים, כן. אוקיי, אז תודה שצפיתם, וסתם, אל תאמינו לי, אני יכול להפתיע אתכם כל הזמן. תראו, אנחנו מלאים. תראו, זה הליכה של איזה מאפיונר כזה, הולך בסטייל שלו, בכיף שלו, ככה. הוא יכול עליי. תראו, אני רץ. תראו, אתם רואים את זה, שזה מגיע למעלה והופך לידו. הם קופצים עליי. תראו! אין לי כוח אליהם. סוס, הנה... אוי, עזבו אותי בשקט. בבקשה. אוקיי, יש קצת תקיעות כי אני מצלם והמחשב שלי עמוס. תראו, ראיתם? אוי, אני ארד ממנו. תרד כבר, תרד! וואו! סליחה על כל הלגים האלה. יאצילו. אוקיי, פשוט